שלום לעורך הדין דני כהן. שלום וברכה. היועץ האסטרטגי לשעבר של בנימין בן אליעזר, עליו השלום של עמי אילון, גם היית היועץ המשפטי של מפלגת העבודה. ואותך אני רציתי לשאול, אתה רואה את ההפגנות ואתה ראית גם איך כינה אותם יאיר נתניהו וראש הממשלה בעצמו מכנה אותם אנרכיסטים, איך אתה רואה את המפגינים האלה כשאתה מסתכל עליהם? כשמסתכלים על ההפגנות האלה, לא ברור ההרכב האנושי שמכיל את השטח הזה שנקרא כיכר פריז בירושלים. רואים תופעות מחרידות, אני חושב, מחרידות חלקן. והם אנרכיסטים, אין דרך אחרת להגדיר אותם. אבל יש גם אחרים שמגיעים לשם מהם פסטיבל ענק. מפגן של קיצוניות, של מיעוט, אפילו לא מנדט אחד יש שם, זה מאוד, מאוד מצער, מאוד מצער, כי אני חושב שהפגיעה היא פגיעה קשה בדמוקרטיה. תהליך דומה עבר על מפלגת העבודה כאשר... מה זאת אומרת? הקיצוניים משמאל השתלטו על מפלגת העבודה. מתי, מפלגת העבודה מעולם, מעולם, לא הייתה מפלגת שמאל קיצונית. לא הייתה כזו. מפלגת העבודה הניחה את המסד ואת הצפחות לתפיסת הביטחון של מדינת ישראל, לתשתיות הכלכליות שלה. זו ההיסטוריה של מפלגת העבודה, תפיסתה הייתה ביטחוניסטית, ונכונות לפשרה מדינית. יש איזשהו תהליך שהחל עם הצטרפותו של אמיר פרץ, ואמיר פרץ פתח את הדלתות לחברת הכנסת שלי יחימוביץ' ועוד כמוה, מרב מיכאלי ואחרים, שפתחו את הדלתות לרווחה לקיצוניים משמאל. והקיצוניים האלה השתלטו על מפלגת העבודה והרסו אותה. אנחנו רואים היום בסקרים שמפלגת העבודה אפילו לא מגרדת את... נמצאת באפס אחוז, לא מגרדת אחוז החסימה, אין לה מנדטים. בסקר ישראל היום, אני חייב לומר, סקר מאגר בוחות ישראל היום שהתפרסם ביום שישי, מפלגת העבודה לא קרובה בכלל לאחוז החסימה. נכון, והתהליך הוא תהליך דומה. האנשים האלו, זה אותם אנשים שנמצאים היום מרביתם בכיכר פריז, שהם קיצוניים. העם בישראל לא מתחבר לקיצוניות הזאת. למה אתה מתכוון שאתה אומר קיצוניים? מה זאת אומרת? אתה רואה את התופעות, אתה החל מההתארטלות דרך ביזוי סמלים ישראלים וסמלים יהודיים, אתה רואה ביזוי של ההמנון, אתה רואה תופעות שהן מחרידות. מה לזה ולקורונה הכלכלית שאנחנו, מגפת הקורונה הכלכלית שאנחנו חווים? אין לזה כלום, אין לזה, זה לא קשור בכלל. אנחנו עוברים תקופה מאוד קשה. ומה אנחנו רואים שם? פרי פלסטיין, קריאות צדק ליד. סליחה? צדק ליד, הסיסמה השלטת שם. כן, צדק ליד, פרי פלסטיין, נשים שלבשות עליהן את דגל פלסטין. זה לא קשור בכלל לקורונה הכלכלית. זה לא קשור למצוקה הכלכלית שהיא מצוקה אמיתית שעוברים מאזרחי מדינת ישראל. בין אם הם מובטלים או הם בחל"ת, ובין אם הם עדיין העסקים שלהם עובדים בעצימות נמוכה. אין לזה קשר בכלל. זה ניצול לרעה של אותם אנשים שאולי אפילו חלקם מגיעים להפגין באמת את מצוקתם, אבל עוטפים וצובעים את המחאה הזו בדגלים שחורים ובדגלי פלסטין ובעוד קריאות שאין להם שום דבר, אין להם שום קשר. ואתה אומר שהאנשים האלה, האנשים האלה שאתה רואה בכיכר וגם התופעות האלה שהאנשים האלה מייצגים, הם נכנסו כבר לפני כמה שנים לתוך מפלגת העבודה והחריבו אותם מבפנים. לפני כעשור, הם למעלה מעשור, כן. ושם התחיל התהליך של הרס מפלגת העבודה שהיא נמחקה. כן. פשוט נמחקה. ההקצנה שמאלה, הגלישה במדרון הזה שמאלה, הביאה למחיקתה של מפלגת העבודה. אין לזה שום קשר, לא לביטחון, לא לקורונה כלכלית, אין לזה שום קשר. הווירוס נכנס עם שלי יחימוביץ' ועם מרב מיכאלי והאחרים, עם דוגמתם,
ונותרו מתי מעט שעוד מגיעים עכשיו גם להפגנה הזו, אבל איבדנו את האחיזה, איבדה מפלגת העבודה, איבדה את האחיזה בעם, והפסטיבל או מפגני האלימות האלו, הם פשוט רוכסים כל חלקה טובה, ועושים גם כן למי שבאמת נמצא במצוקה, להביא את מחאתו, ובצדק, בפני הממשלה. עורך הדין דני כהן, לשעבר היועץ המשפטי של מפלגת העבודה, ויועץ של פואד בן אליעזר ועמי איילון, ועוד ועוד. תודה רבה.